gigante para ustedes por haber llegado. Les quiero agradecer de verdad personalmente por haber levantado el guante, por haber dicho aquí estoy, Neni. אז יש לכם תפקיד חשוב ביותר, בעיקר בזמן הזה, שהוא זמן מאוד קשה. אנחנו עוברים עכשיו משהו שלצערנו יהיה רגע שיזכר בהיסטוריה היהודית. אנחנו צריכים לעשות את הכל על מנת לחזק את התחושה הזאת של האחדות. ואתם הולכים להיות השחקנים למה שיקרה בעתיד. נופי הבשור זה בית ספר תיכון של מועצה אזורית אשכול. הוא נמצא בימים רגילים בקיבוץ מגן, בעוטף עזה. כבית ספר הוא ספג את המכה הכי קשה בשביעי באוקטובר. המטרה שלנו היא לייצר להם איזשהו סדר יום, היא להסביר אותם לאיזשהו מעגל של עשייה. נשים ביחד, לראות איך אנחנו יוצאים את זה ואנחנו נצא מזה. עם המון זיכרון על האנשים שאינם, אבל זה ייקח לנו לא מעט זמן. ויתרא שמר רבה. אמן. ועלמא דיברה חילותי ומכנחותי ובצמם חוקנה ויקרה ומשיכה. אמן. ויכון ובמכון וחיי דכל בית ישראל וקלה וזמן קריב ואמרו אמן. אמן. No pude no hacer la comparación de entrar a un campo o entrar a una fosa común. Como que eso es que no puede ser. Yo vengo y estoy viendo eso en Israel. O meu avô conseguiu sair da guerra. Ele veio aqui para Israel no final de 48. Por honra, meu avô, estou aqui hoje. É com muita dor que eu vejo toda essa destruição. Temos que reconstruir e deste lugar vamos a reconstruir. A mim não me queda nenhuma dúvida. Na verdade, graças por permitir estar aqui, porque aqui uno encontra as respostas. E de acá não nos vamos, nunca. היום של היהודים מתחיל בערב, ויהי ערב, ויהי בוקר. יש חושך, יש קשיים, אבל אחרי החושך יש אור, ובתוך החושך יש אור. ואנחנו מכאן דואגים לגורלם של אחינו ואחיותינו היהודים באשר הם. והמלחמה הזאת מראה שישראל והתפוצות חד הם. ההיסטוריה מלמדת אותנו שאנחנו מראים כוחות עצומים בזמן מצרה ומצוקה, וביחד יכולים לצאת מזה. אז אני רוצה להגיד לכם, לכולכם, עם ישראל חי. אני בא לכאן לחזק אתכם, ודרככם להעביר מסר לכל היהודים באשר הם, של חיזוק, של תמיכה, של סולידריות. אז תודה רבה לכם. Herramientas, tenemos que preparar a los jóvenes para que puedan tener una posición y una voz en las universidades, para que nadie se atreva a hablar del judaísmo y a hablar de Israel. Necesitamos prepararnos aún más. זאת הזדמנות כדי לחשוב איך אנחנו מתמודדים מול התלמידים שלנו כאנשים שחושבים. אנחנו עדיין בשביעי באוקטובר, אנחנו ממש עדיין בשביעי לאוקטובר. Hay que seguir luchando para ellos y traerlos a todos a casa. שבוע הבא, לאחיין שלי יש יום הולדת 7, והוא מאוד מתגעגע לסבא שלו. זה הסבא שמגשים לו את כל החלומות. ולפני כמה ימים אחותי סיפרה לנו שהוא אמר לה, אמא, אני לא בטוח שסבא יחזור, אז היא שאלה אותו למה. אז הוא אמר לה, כי במלחמה לא כולם חוזרים. אנחנו צריכים עזרה. ואם אתה שואל מה אפשר לעשות, כולם צריכים פשוט להיות מעורבים. ולכן מאוד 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 חשוב לי שאתם תעבירו את זה הלאה. כל מי שאתם מכירים ויודעים ובאמת תפיצו את זה, כי אי אפשר. La pregunta es cómo seguir adelante. Cómo se puede seguir adelante y cómo puede uno transmitir esperanza cuando hubo tanta desesperanza, tanta falta de humanidad. Israel a nosotros como comunidades judías nos da mucho. Es momento de venir a solidarizarnos. לצד התקווה הגדולה שיש
אני גם מרגישה המון עצב, אבל אני גם חושבת שמתוך זה אפשר להיבנות. התפקיד שלנו קיבל בעיניי משמעות הרבה יותר גדולה. Quedamos todo para tratar de ayudar a Israel desde nuestro lugar de judíos de la diáspora. Y es muy lindo ver cómo Israel también apoya a nosotros. Es una sola guerra, pero que luchamos en frentes distintos. A mensagem principal que fica pra gente é a mensagem da importância da união, independente das nossas crenças políticas, independente das nossas correntes religiosas. יש לנו המון עבודה לעשות, ואני חושבת שכל האלה שהזמין אותנו להיות פה, הם עוזרים לנו להיות יותר חזק ולהמשיך מה שאנחנו צריכים לעשות בקהילות שלנו. A gente tem que trazer uma mensagem para as nossas comunidades, contando as histórias e dizendo que Am Israel Haim.